אני לא תתאבדי עכשיו. אז בואי, אני לא אבוא גרמיים, אני היום אסיים את הכל. אני היום מדבר איתך. אז תסיים את הכל, מה הבעיה? אני לא מפריע לי. אז תסיים. בסדר, בסדר, הבנתי שאת שמה את זה על הגרון שלך מצוין, אני יכול לדבר איתך? לא, לא גרמיים, לא, לא, זה לא מה שאת קובעת, ממש לא. לא, את לא קובעת. אז תראי שאת לא קובעת. לא, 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 החיים שלך בידיים שלך. ממש לא, אין לי אחריות על החיים שלך. החיים שלך זה בידיים שלך. מה את מחליטה לעשות זה בעיה רק שלך, לא שלי. בעיה רק שלך, לא שלי. לא, אין לי בעיה עם זה, תשים לעצמך מה שאת רוצה. אין לי בעיה, אז עוברים הלאה לדירה אחרת. ממש לא, אני חוזר הביתה בסופו של דבר לילדים ולאישה. זה בעיה רק שלך, לא שלי. אם עדיין לא הבנת. לא, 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 ממש לא, אתה יכול לעשות את מה שאת רוצה, באמת לא מעניין אותי מה יגידו בעיתון, מה יעשו את הכתבה בטלוויזיה, זה באמת לא מעניין, זה לא רלוונטי כרגע. זה חברים? לא, לא, זה לא עניין של מזל, זה לא הבנתי, זה לא מעניין. זה לא מעניין, מה תעשי לעצמך? אם היית רוצה לעשות לעצמך משהו, היא תוסק פה מוזל, לא חדל עכשיו. זה ממש לא מעניין את המדינה, אם לא הבנת עדיין. אבל עדיין זה לא מעניין את המדינה.